חבר הכנסת חילי טרופר, בוקר טוב. בוקר טוב. אז בליכוד אומרים שאתם מגיבים לרעיון הזה של בחירות ישירות לראשות הממשלה בהיסטריה, אמנם? לא יודע איפה זה עם היסטריה, אנחנו לא מפחדים מבחירות, אנחנו פשוט לא חושבים שזה הדבר הנכון לישראל. באופן כללי, לא חושב שלכל ספין של נתניהו צריך להתייחס כל כך ברצינות. ולמה ספין? זה משהו שיכול באמת ליצור הכרעה. הרי אתם יושבים כבר שבועיים, גנץ המנדט שלו, לנתניהו היה חודש, אין באמת משהו כרגע באופק. למה לא בחירות ישירות? העם יכריע. קודם כל, היו בחירות. העם הכריע. אגב, בהרבה מאוד מובנים בבחירות האחרונות, היו בחירות אישיות על ביבי או לא ביבי. בניגוד לאפריל, שעוד יכל לטעון שאנשים של ליברמן רצו ביבי, בבחירות האחרונות התשובה הייתה ברורה, והוא הפסיד. יש לו 55 מנדטים שרוצים נתניהו. כל היתר לא רוצים נתניהו. באופן כללי זה גם, זה לשנות כללי משחק, באמצע משחק, הרי אנשים כבר הלכו לבחירות בהקשר מסוים, עכשיו אתה רוצה לשנות את זה. אני גם לא מבין איך זה יעזור. נניח שיהיו בחירות. נניח שגנצי... למה אתם מנהלים מסע ומתן כל כך משוכלל, זכוח כמעט? לא נפגשים, כמו שאומר השר אלקין, יום אחר יום. נפגשים פעם בדוחים את הפגישות. זה לא מראה על רצינות. כל כך עובדים מאוד קשה. אנחנו היינו שמחים גם לשבת איתם מבוקר עד לילה. נו, אז מה הבעיה? עניין אחד, שהם צריכים להגיע ליכוד. אנחנו מזמינים כל פעם את הליכוד. חושבים שבא הליכוד לחדר, ומתברר שהם הגיעו 55 מנדטים שבכלל לא הוזמנו לחדר. יכול להיות שאגב בשלב מאוחר הם יצטרפו, אבל כרגע כדי להקים ממשלה בישראל לא צריך לא ספינים ולא בחירות נוספות. צריך שכחול לבן והליכוד ישבו בחדר, יסכמו על קווי יסוד, לאחר מכן יזמינו שותפות נוספות, ורק בסוף יתעסקו ברוטציות וחלוקת תיקים. אבל כרגע זה לא כל כך קורה. יכול להיות שכל זה יכול להיחסך, שכל הפלונטר הפוליטי יכול, העם יכול ללכת לסוג של משאל עם ולהצביע, או נתניהו או גנץ, ואז כן, עדיין יהיו ישיבות, עדיין יהיו מסע ומתן, אבל יהיה ראש ממשלה ברור. אבל הכנסת נשארה אותה כנסת. מחר גנץ נניח זכה. אז החרדים באים, מוכנים לכל התנאים? כנראה שכן. למה? מה, אין להם את התפיסת עולם שלהם? הפוך. נניח שמחר נתניהו זכה. אני לא רואה את זה קורה. אני שוב אומר בבחירות האחרונות, הוא הפסיד. אז אנחנו נלך לשבת עם מישהו עם כתב אישום? אם העם מכריע מי ראש הממשלה, אז אפשר להתווכח אם זה העם אמר, אנחנו רוצים את גנץ או את נתניהו. נלך איתו. יש לאנשים תפיסות עולם, וזה בסדר שיש מחלוקת. אם אתה שואל אותי, ההכרעה של העם הייתה ברורה מאוד. ממשלת אחדות, כחול לבן ליכוד. היא יכולה לקרות. אם נתניהו יעזוב את הספינים, יעזוב בחירות נוספות, ילך פשוט. העם אמר, כחול לבן והליכוד. בוא נשב בחדר, גם אלקין, מדבר על אנחנו לא רציניים, הזמנו אותו לחדר כליכוד. למה הוא נכנס לחדר? והדבר הראשון שחשוב לו להגיד, חשוב לי להתקן אתכם, שלמרות שחשבתם שהזמנתם את הליכוד, הגענו גם ליצמן, דרי, סמוטריץ', פירס לחדר. שתנו לנהל את המסע ומתן איך שבא לו. תגיע איתו לקווי יסוד, ואז תריב איתו על כמה אנשים באים איתו לתוך החגיגה. אבל אי אפשר להגיע לקווי יסוד, זה בדיוק הסיפור. כשהוא, אותו מתווה לכאורה שנתניהו פרסם, מה היו הסעיפים בו? סטטוס קוו בענייני דת ומדינה, כלומר, בוא נקפיא את המצב. אנחנו הלכנו לבחירות על משהו אחד, קיבלנו הרבה קולות שמבקשים שינוי. עניינים חברתיים, נדון בהמשך. מה זאת אומרת? באנו לדבר על חינוך, בריאות, רווחה. מה זה לדון בהמשך? כל הסוגיות האלה, אני, אתה יודע, אני נבוך קצת, כי אני גם במשחק הפוליטי, ואני חושב על אזרחי ישראל שמקשיבים לנו. כל היום שומעים את האשמות. מה הם רוצים? שנתעסק בחלוקת תיקים וברוטציות? הם רוצים שנגיד ממשלה, אבל זה תקוע, אנחנו חודש וחצי מדברים על זה, לא סתם אנחנו משתמשים במילה פלונטר. נכון, אבל חודש וחצי, כולם אומרים שצריך להתעסק בביטחון ובחינוך. מי אומר את זה? הליכוד לא אומר את זה. אז אתם אומרים את זה, אבל אתם אומרים את זה כבר חודש וחצי, אתם אומרים חודש וחצי. אבל הגיע הזמן, אתה יודע, להתיר את הפלונטר הזה. אולי זאת התשובה. או שאתה מעדיף בחירות כלליות נוספות. הדבר האחרון שיתיר פלונטרים פוליטיים זה ספינים. אפשר להתיר את הפלונטר הפוליטי. כחול לבן וליכוד ישבו. אגב, אנחנו לא פוסלים. מתברר שכל האנשים שמדברים כחול לבן פוסלים, הם פוסלים בעצמם. בני גנץ מזמין אותם לפגישות, והם אפילו לא מגיעים לפגישות. אז מי פה המחרים? מי פה הפוסל? ולכן אנחנו... מי הזמנתם ולא הגיע? הזמנו את בית היהודי, את הימינה, הימין החדש, הזמנו את החרדים. הם חלק מהבלוק, זה כבר משחק, זה לשחק לאנשים במוח. גם אמרו שהם מוכנים להיפגש. בוא נתעכב רגע עוד פעם על הפלונטר. אף לא אחד מהם הגיע. שנייה, יכול להיות שנגיע באמת לאותו מצב בעוד כשבועיים, שגם המנדט של מר גנץ נגמר, לא הרכבתם ממשלה עם ליכוד, גם לא הרכבתם ממשלת מיעוט. זה עדיין אופציה, אגב? תראה, אנחנו רוצים להקים ממשלת אחדות, זה ברור. אוקיי, ואם לא ילך? נוכח האפשרות המטורפת שיכולות להיות פה בחירות פעם שלישית, שאולי באמת היחיד שרוצה בהם זה נתניהו, 9 מיליון אזרחים לא רוצים, לא נכון להוריד שום אופציה משהו אחד. רגע. לא מיעוט כזו, לא מיעוט כזו. זה כמעט נשמע כמו האיום של להפציץ את הכור הגרעיני באיראן. האם באמת אתם עובדים בזה? זה מה שאני שואל, האם נופתע? כי אחרי ה-28 יום שלכם כבר יהיה קשה מאוד להרכיב ממשלת מיעוט. נכון. אז יש שבועיים לעשות את זה. האם נראה את זה דה פקטו על השולחן, באמת, עובדים בזה? לא יודע מה יקרה אם לא תהיה ברירה.
אנחנו רק מתוך אחראי... אתה תצביע בעד? אני, מה שעמדת הסיעה תהיה, כולנו מחויבים. לא, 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 מה זה עמדת הסיעה? כי הנדל והאוזר אומרים, אני בסיעה, אבל אני נגד. יש בני גנץ, הם יכולים להביע דעתם, בניגוד למפלגות אחרות, אצלנו מותר להביע דעות. מה הדעה שלך? אבל, את הדעות שלי אני אומר בחדר, אבל... למה? אתה נבחר ציבור, הרגע אמרת שהציבור מגיע לו שידברו על הדברים החשובים. זה הדבר חשוב. ממשלת מיעוט, לא, ממשלת מיעוט וקווי היסוד שלה זה דבר מאוד חשוב. מגיע לו לדעת אם אתה בעד או נגד. אכן, בני גנץ אומר, סיים אגב ישיבה שהייתה השבוע במפלגה, שהיו בדעות חלוקות, הוא אמר שזה בסדר שלכל אחד יש דעה, אבל בסוף יש עמדת מפלגה אחת, והיא מחייבת את כולם. ומה דעתו של חבר הכנסת חילי טרופר, שהוא נבחר ציבור? אני דעתי, באתי בחדר, אני לא חושב... אם אתה רוצה שנתקשר עכשיו שידליפו מה אתה בדעתך, אתה עומד מול הציבור, תגיד, זה לא איזה סוד, לא ביקשנו את הקוד לגבור. למה? כי ממשלת מיעוט יש לה קווי יסוד מאוד מאוד ברורים של התוקה מתיישבים כחול לבן כמפלגה. קודם כל אין לה קווי יסוד עדיין, כי עוד לא נבנתה. ואמרתי לכם שכל בוקר... ממשלה עם העבודה והמחנה הדמוקרטית, בתמוכת הרשימה המשותפת, יש לה קווי יסוד. כל בוקר אנחנו קמים כדי להקים פה ממשלת אחדות, כי זה הדבר הנכון. עכשיו, יש כל מיני וריאציות, אתם מדברים על וריאציה אחת. אני אומר לכם שיש כל מיני ורסיות שיכולות להיות לממשלות פחות טובות, כי הדבר הנכון זה אחדות. אבל אם זה או בחירות, או ממשלה בישראל, בסדר? שמעתי בדרך לפה את חבר הכנסת גפני, שאני מאוד מעריך אותו באופן אישי. מדבר כמה המצב נורא. נכון. אבל האיש הזה הצביע בעד בחירות. זה מדהים שכל האנשים האלה, שמדברים כמה המצב נורא וכמה זה לא אחראי, הם אנשים שפעמיים כבר הוציאו אותנו בחירות, ונראה שגם הפעם השלישית הם יוציאו. ולכן כחול לבן, דווקא מתוך האחריות, אני מזכיר לכם שאנחנו הצבענו נגד הבחירות. כל האנשים האלה שמטיפים הצביעו בעד. כן, אבל שאלנו אותך על משהו אחר, לא על ממשלת אחרת. לכן אני אומר, אמרתי, אני לא פה רק כחילי. יש כחול לבן, בסדר? וכחול לבן, אבל אתה פה גם כחבר הכנסת חילי טרופר, אתה לא, הסיעה הזאת היא לא סיעה של בן אדם אחד. אתה אומר בעצמך, יש מגוון דעות. מה הדעה שלך? לא מגיע לציבור לדעת? הדעות זה בסדר. אני אסתכל, כשתהיה ההצעה על השולחן, אני אביע דעתי. כי גם בווריאציות של משאלות מיעוט, אני אומר לך שיש כל מיני אופציות. אני מודה שאחר כך אתה לא יכול, מה שנקרא, ללכלך במרכאות על הליכוד ועל התרגילים שלהם ועל זה שהם לא מוכנים לדבר והם באים כבלו, כי אתה בעצמך לא מוכן להגיד, אם אתה... למה? אין לי בעיה, חבר'ה. למה זה קשור זה בזה? זה קשור זה בזה, זה דעה מאוד מובהקת על איך מדינת ישראל צריכה להיראות. אין בעיה. יש עמדת הליכוד בעניין הזה. נשמח לשמוע אותה. יש עמדת כחול לבן. אני פה כחבר כנסת מטעם כחול לבן. ואני מביע דעתי, ואגב, גם בסוגיה הזו, זה לא סוד גדול אמר עטילה, יש מחלוקות פנימיות, אבל אני יכול להרגיע אתכם, שהעמדה שתיקבע על ידי יושב ראש המפלגה, תחייב את כולם. אבל חבר הכנסת טרופר, אתה תעדיף בחירות שלישיות כלליות על פני בחירות ישירות לרשות הממשלה? אני לא באמת חושב שזו אופציה. אני לא אשחק במשחק ספינים הזה של נתניהו. למה? כי גם נתניהו לא מקדם איזה חקיקה בעניין, לא אמר בכל יום מה הוא רוצה. לא, עזוב, סתם, אנחנו בדיון פילוסופי. זאת אומרת, אם אני צריך לחסוך בכסף, לקבל הכרעה, להביא הכרעה מהציבור, מי יהיה ראש הממשלה, וגם... אז אני מקים ממשלת אחדות, אולי זה יותר טוב. אני מקים ממשלת אחדות, אני לא משחק במשחקים האלה של הספינים, וגם אמרתי לך, זה שעכשיו יהיו בחירות, הכנסת נשארת אותה כנסת, זה מה שמדהים. עכשיו אתה רואה, אתה פרשן פוליטי מנוסה ממני, אתה רואה שבגלל שנגיד בני גנץ ניצח בבחירות, החרדים אומרים, אז זה בסדר ברית הזוגיות, תחבורה בשבת, כי הציבור אמר... לכאורה, אתה יש לדעת במציאות המטורפת שאנחנו חיים בה. לא, זה לא משנה, אתה עושה בחירות. א', כן, ודבר שני, גם אתם בחדרי חדרים תהיו מוכנים להתפשר, אם עכשיו החרדים באים אליכם, אתם תהיו מוכנים להתפשר גם על תחבורה ציבורית בשבת וגם על ברית הזוגיות, ואתה לא תגיד לי שזה לא נכון. קודם כל נשב איתם, לו הם היו באים, כרגע הם עסוקים בהחרמות, אבל לו הם היו באים, בסדר? הדבר הראשון שאנחנו רוצים זה ממשלת אחדות. לו החרדים היו באים לפגישה, היינו מקשיבים לעמדות שלהם, היינו מביאים את שלנו, ואני יכול להיות שכל אחד היה עושה צעד. אגב, כרגע גם דיברנו על גפני, אמר בדרך כלל, שמעתי אותו, אפס פשרות לא היו. עכשיו, אני בכנות אומר, ברור שכדי שתקום פה ממשלת אחדות, כולם יצטרכו לעשות פשרות. אם כולם יעבדו בכל ההבטחות שהם נתנו, ממשלה לא תהיה פה. אבל בואו ניכנס לחדר ונדבר על הדברים האלה. טוב, היום תדבר על זה בחדר, ואני רוצה להחזיר אותך בכל זאת לשאלה הקודמת. לשאלה, בכל זאת לשאלה הקודמת שהתחיל עטילה, בין שתי אופציות הגרועות האלה. בחירות שלישיות, בחירות ישירות. מה היית מעדיף? אני לא חושב שהאופציה של בחירות ישירות היא באמת על הפרק. אז בחירות שלישיות, אבל כן? לא, אני יודע לעשות כל מה שאני יכול כדי למנוע אותם. ואמרתי בכנות שכל ממשלה שנוכל להקים כדי למנוע אותם היא טובה ועדיפה. האם, את שואלת אותי על איזה ספין, שאף אחד לא בדק אותו, אף אחד לא באמת מתכוון אליו, אני אתייחס אליו, לא משחק במשחק הזה של נתניהו, של ספינים. אני רוצה להקים ממשלה, תפסיקו להתעסק בשטויות. טוב, אז עוד שאלה אחת בשבילך. אתמול אמר בני גנץ, הוציא הודעה בנוסח מאוד מאוד ברור ומעניין. הוא אמר, אם אני אעשה הכל, אבל הכל, כדי שתוקם ממשלה ולא יהיו בחירות.
זה מחזיר אותנו לאופציה של ממשלה שהיא לא בכך הכרח ממשלת אחדות, אלא ממשלת מיעוט. הכל זה אומר הכל. אני אמרתי לך בצורה הכי פשוטה. לא, אני רוצה את זה מחודד. האם אתה מסכים עם זה? מה שבני גנץ אמר, זה שהאחריות שלו היא לעשות הכל כדי למנוע בחירות, כולל ממשלה פחות טובה לישראל. כי הדבר הנכון זה ממשלת אחדות. בני גנץ אומר את זה מיום כניסתו לפוליטיקה, לא כאילוץ פוליטי של נתניהו. הוא אומר את זה כי זה הדבר הנכון לישראל. אבל אם נתניהו בכוח יגרור אותנו למערכת בחירות, לא נכון להוריד שום אופציה מהשולחן. אתם מכירים אופציה אחת. אני אומר לכם שיש כל מיני אופציות. נכון לבחון את כולם. איזה אופציות? כי אתה הרי פסלת את החרדים במובן מסוים. אמרת שאין שיח אמיתי. לא, לא פסלת, אבל אין שיח אמיתי. אין שיח כי הם לא באים לפגישה. אין שיח, ואתם בקווי יסוד אחרים לגמרי. איזה אופציות? ליברמן איתכם במהלך באמירה הזו? ליברמן צריך לשאול את ליברמן. לא, עזוב. אתם מתואמים איתו בכל צד ושעל. האם הוא ייתן לכם אור ירוק ללכת לממשלה כזאת? זה אתה צריך לשאול את ליברמן. אני יודע לדבר על כחול לבן. כחול לבן, מתוך כחול לבן תלויה בליברמן. כחול לבן, תוך תפיסת האחריות, לא הכל תלוי בנו. אגב, אם זה היה רק תלוי בנו, הייתה כבר קמה ממשלה, לשניים צריך טנגו. אני יודע לדבר על הפעולות שלנו. הפעולות שלנו הן אמיתיות וכנות. ההערכה שלך עד סוף, עד סוף המנדט של מר גנץ, יש ממשלה בישראל? אני מאוד מקווה. כן? אני מאוד מקווה. אופטימי? אני, תראה, אני אומר לחינוך, אני תמיד אופטימי, אני מאמין שיכולים לקרות. כן, אבל כבר השתקעת יפה בפוליטיקה, אז הערכה. רגע. הספסת קריירה מצוינת בקריאיטיב של חברת פרסום. אה, זה לא, אני אגיד לך. לא, אתה סיסמאות מפה עד אני אגיד לך ככה. תגיד משהו אמיתי, האם תהיה ממשלה בעוד שבועיים? אני מאמין שכן. אתה מאמין שיש בעוד ממשלה, בעוד שבועיים ממשלה? אני באתי קיבלנו תשובה. מעולם שמאמין שאפשר לעשות את הבלתי אפשרי. קיבלנו תשובה. סיימנו עם משהו. חבר הכנסת חילי טרופר, תודה. תודה לכם.